טוב, שלום וברכה לכולם, שהשיעור נשמת אבי מורי נשמת אוהדן וגם נשמת דבורה בת מרסדס וגם נשמת זמירה בת סעידה. חג חנוכה וחג וזמן מאוד גדול לעם ישראל, שלימוד גדול ודרך הנהגה מאוד גדולה שכל אחד ואחד אמור לקחת איתו ממהלך והזמן הזה, מהחג הזה לכל השנה כולה. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו ש... כל חג וחג אנחנו נציין אותו במהלך השנה כולה, כי ממנו אנחנו שואבים כוחות לשנה שלמה, שנה חדשה שבאה עלינו, וכל אחד מאיתנו צריכים את אותו עניין שהחג מכיל בו והחג מהיר בו, וכל חג וחג עניינו מספירה אחרת, כך ראש השנה וכך יום הכיפורים, ולאחר מכן סוכות, ולאחר מכן כמובן חנוכה, פורים, פסח, שבועות, כל חג מאיר בו מספירה אחרת בספירות העליונות, וככל שאנחנו מתחברים יותר בהבנה ולכל ספירה וספירה, אז היא בעצם הולכת ומשפיעה. ספירה זה מלשון כמו ספיר שמהיר, דבר שמהיר, ואז אדם זוכה להערה מאותה ספירה העליונה, כמובן אותם 10 ספירות שדרכם כל השפע מושפע לעולם. יש לנו 4 עולמות אצילות, בריאה, יצירה והעשייה, שמארבעת העולמות האלה יש לנו אותם 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, שעל ידי הספירות האלה, כל ספירה וספירה, בכל אחת מארבעת העולמות, מרכיבים לנו בעצם השתלשלות העולמות והשתלשלות הספירות והשפע שיורד, ולכן בסך הכל אנחנו מקבלים 40, אם אנחנו, יש לנו 4 עולמות כפול 10 ספירות, אנחנו בעצם מדברים על 40 השפעות שיורדות לעולם, ולכן משה רבנו דווקא 40 יום נמצא במרום ומקבל תורה דווקא 40 יום, ולאחר מכן יורד לכאן לארץ ונותן את התורה לעם ישראל. זה בשביל שאדם יזכה שכל ספירה וספירה תאיר בו מכל עולם ועולם. ככל שעבודת השם שלו גדולה וחזקה ומשמעותית יותר, אז בעצם עליית העולמות שגורמת ונמצאת בנשמתו היא גדולה יותר, ועצם העבודה שלו מגיעה לעולם עוד יותר גבוה. ואומר שאם אדם עובד את הקדוש ברוך הוא בעבודה של, כמובן, שהוא נותן את הדעת בעבודה שלו, והוא נותן את הריכוז הצריך, יישר כוח, ונותן את הריכוז הצריך בעבודת השם שלו, אז הבחינה שלו והשפע שהוא זוכה להגיע, שיגיע אליו, זה מעולם עוד יותר גבוה, ועוד יותר גבוה. אז יש כאלה שזוכים, מושפע להם מעולם העשייה, כי העבודה היא מאוד רדודה, והעבודה היא לא עם כוחות הלב והנפש שנמצאים בתוך עבודת השם, אז השפע שיורד אליו זה מעולם העשייה, ולכן זה מאוד נמוך, וזה מאוד מצומצם, וזה מאוד עם הסתרות, וזה לא מגיע בצורה ישירה, ויש הרבה איסורים בדרך. אז אם אדם רוצה שההשפעה תגיע אליו מעולם גבוה יותר וגדול יותר, אז הוא צריך לרכז יותר את עבודת השם שלו, את לימוד התורה שלו, את קיום המצוות בפועל, את המחשבה, דיבור ומעשה שלו, ואז הוא זוכה שההשפעות מגיעות לעולם עוד יותר גבוה. זאת אומרת, עבודת השם שלו היא כל כך חזקה, שהיא בעצם עולה ומתעלה לעולמות גבוהים יותר. וככל שעבודת השם שלו עולה ומתעלה לעולמות גבוהים יותר, אתה בעצם מתעורר מלמטה, התעוררות דלתתא, ואתה משפיע התעוררות דלילה, התעוררות מלמעלה, עליך ועל נשמתך. ואז ככל שההתעוררות שאתה עושה פה למטה יותר גדולה וחזקה, אז בעצם השפע שמגיע לאדם הוא מעולם הרבה הרבה יותר גבוה. ואז לכן אדם זוכה מעולם העשייה לעלות לעולם היצירה, ומעולם היצירה לעלות לעולם הבריאה, ומעולם הבריאה אולי גם לעולם האצילות, שם לא יגורך רע. כל עבודת השם של האדם שכבר הגיע למצב של שלמות, השלמות זה כבר עולם האצילות, שם כולו טוב, אין שם רע בכלל, לא יגורך רע. עולם הבריאה רובו טוב, מיעוטו רע, עולם היצירה מחולק, חציו טוב, חציו רע, ועולם העשייה שבו אנו נמצאים, רובו רע ומיעוטו טוב. אז זה העולמות, חילוק העולמות, וזה חילוק עבודת השם של האדם בשפע שמושפע אליו מן העולמות העליונים דרך הספירות העליונות. שכבר לעולם האצילות, זה כבר שם לא יגורך רע, שם האלוקות שמאצילה לעולם הזה, והגבוה מכבר, מזה כבר זה כבר עולם אק, שכבר מתחיל להיות עניין של ייחודו יתברך, של השם יתברך כבר, ואז אדם בעצם זה דבר העולם הגבוה ביותר שרק אפשר, אבל שם הקדוש ברוך הוא נמצא שם קודש ברוך הוא בלכודו, ומשם השפיע השפעותיו דרך השתלשלות העולמות והספירות. ואותו דבר גם נשמות יורדות לעולם, כל אחד לפי דרגת ושורש נשמתו, יורדת לעולם הזה מעולם גבוה יותר, ובסוד הגוף, גוף אדם הראשון, ממוקם במקום גבוה יותר.
נשמות הצדיקים, חז"ל אומרים לנו, היו ממוקמים בראשו של אדם הראשון. וכן הלאה, וכל אדם, ככל שהדרגה שלו גבוהה יותר, הוא היה ממוקם בגופו של אדם הראשון, הוא ממוקם במקום גבוה יותר. ככל שדרגת נשמתו נמוכה יותר, הוא נמצא למטה יותר, אבל כמובן אין למעלה מבעלי תשובה, שבעלי תשובה יכולים להגיע ולנסוק ברגע אחד למקום מאוד גבוה, ובמקום שהם יעמדו בעלי תשובה, בעלי צדיקים ואומרים, אינם יכולים לעמוד. ולכן יעקב אבינו, למה כתוב עליו הגמרא במסכת הנידפים, עוד בתומת שמגמרא יעקב אבינו לא מת. מה זה לא מת? חנתו חנתיה וכולו, הגמרא שם אומרת. מה זה יעקב אבינו לא מת? הגמרא אומרת שמה שרו בחיים אפו בחיים. אדם שזרו נמצא בחיים, ולא סתם נשם פה בעולם הזה, אלא ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שפה בעולם הזה ודבק בקדוש ברוך הוא, אז הוא נקרא חי. כי אם הוא חי ונושם פה, אז גם בהמה רובצת באחו, אז אין הבדל בינו לבינה. זה לא הכוונה נושם פה בעולם. חיים זה דבק בקדוש ברוך הוא, אז אתה נמצא שאתה קרור חי. צדיקים במיטתם קרואים חיים, רשעים בחייהם קרואים מתים, אומרת הגמרא. אז לכן אדם זוכה לדרגת חי, ויעקב אבינו זכה שנקרא חי, כמו שהגמרא אומרת, למה? כי יעקב אבינו זכה, למה לא נאמר, לא נאמר בו מיטה, יעקב אבינו לא מת, לא נאמר בו מיטה, ויאסף אל עמיו, לא נאמר מיטה. ולכן חז"ל אומרים, למה זכה לזה? כי בעצם כשהגמרא אומרת שיש לנו את עצם הלוז בעורפו של אדם, שהעצם הזאת, לא משנה מה יעשו לאדם, ישרפו אותו, יקטשו אותו את האדם, היא נשארת לעולם, היא תישאר, לא יקרה לשום דבר לעולם. עצם אחת, שזאת התכונה שלה. יעקב אבינו זכה את כל הגוף שלו, עצם לוז. כל הגוף שלו, הוא זכה שקוים בו בחייו, שכל גופו נהיה כמו עצם הלוז. לכן לא שייך להגיד בו מיטה בכלל. איך הוא עשה את זה? בעבודת השם, שכמו שכותב בעל התניא בפרק י"ח, שם הוא כותב שם, הוא מביא ואומר שלא הפסיקו האבות הקדושים לקשר דעתם לריבונם ולו רגע אחד. לא הפסיקו לקשר את הדעת שלהם לקדוש ברוך הוא אפילו לא רגע אחד. לכן אנחנו רואים בגמרא, מסכת תניא דף כ"ד, אומרת שם הגמרא, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני ניזון מקו חורמים וערב שבת לערב שבת, וזה רבי חנינה בן דוסה, שהגמרא בברכות דף ל"ג, למרות שם הגמרא, שבא ערוד נכנס שם לעיר, נחש שכולם פחדו ממנו, אמרו להם איפה הנחש, אמר שם בתוך הבור, מה עשה רבי חנניה בן דוסה? הוריד את הרגל שלו לתוך הבור, הכניס, הקיש אותו הנחש והנחש מת. מפה אומרת הגמרא שם, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. מי שיש בו חטא, יתפוס בו הנחש ויהרוג אותו. מי שאין בו חטא, לא יקרה לו שום דבר. אז פה אקסיומה שצריך להבין אותה. מי שיש בו חטאים, הנחש, נחש הכוונה, כל דבר שבעולם הזה, גשמי, רוחני, כל דבר יכול לתפוס אותך ויכול להרוג את הבן אדם. יכול להתקטרג עליו בשמיים. אבל מי שהוא נקי לשמיים, אז לא הדבר, לא החטא הזה ממית. לא הדבר שאדם עובר אליו, כי לא תדע לך, לא נחש ממית. לא, זה לא קרה מזה. אלא החטא ממית. איך התגלגלת, איך התגלגל אחד מבני המשפחה, לא על אף אחד מעם ישראל, התגלגל איזה טעות רפואית שקרתה בבית החולים שהוא הייתה, ובמקום לקרות לו את רגל ימין, קרתו לו את רגל שמאל. טעות רפואית. קוראים דברים כאלה. קוראים וקוראים למחביר לצערנו. איך קורה דבר כזה? ואז בסוף גם צריך לקרות את הרגל השנייה, כי באמת בה יש נמק שלא היה לב התפשט בכל הגוף, ואז האדם ימות, ואז בעצם נמצא שקרתו לו עוד שתי הרגליים, הוא עוד לא השתים עם זה שקורתים לו רגל אחת, והתנעשתה טעות, ואז קרתו לו שתי הרגליים, לא לפעד מסך, סיפור שקרה, מעשה שקרה. ואז אדם שואל את עצמו, מה ולמה ולמה זה קורה לו, וכולו וכולו וכולו, וזה דעת טוב טוב. חז"ל אמרו לנו כבר, לא הנחש ממית, הוא לא יקרה, לא, זה לא יקרה, החטא ממית. אדם שיש משהו, אז קורה משהו. אדם בלי חטאים, אין מה לתפוס אותו. אין לך חטאים, אין לך לשון הרע, אין לך רכילות, אין לך שיחות חולין, אין לך דברים שהם לא נצרכים, אין לך ביטולי תורה. אתה מקדיש את החיים שלך בריכוז מוחלט ועצום לרצון הבורא ברוך הוא, תדע לך שום דבר, יבואו נחשים, יבואו שרפים, יבואו... אף אחד לא יכול להתקרב לך, לא יכול לגעת בך, אף אחד. כמובן, כל כלל שיוצא מן הכלל, לא ניכנס לזה, אבל חז"ל אומרים, פה תדע, זה רבי חנניה בן דוסה לימד אותנו, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. ומי שנקי, הוא לא מפחד גם לעמוד מול נחש, וגם שיקיש הנחש, הוא לא יקרה לו כלום, הנחש ימות. איך העזת להקיש את רבי חנניה בן דוסה? איך העזת להקיש את רבי חנניה בן דוסה, והוא ימות. עליו יבוא, אותו יתבעו. לכן זו ההבנה שצריכה להיות יהודי. ולכן, אבל להבין שכל אדם שככל שאתה עולה ועולה ומתעלה מדרגה לדרגה, מספירה לספירה, מעולם לעולם, הקינה בך, המלאכים מתחילים להתקנות בך. המלאכים בשמיים מקנים בך. כמו שראינו עם משה רבנו, גמרא מסכת שבת פי חטא, שם פי תת גם הובא שם, מביאה שם הגמרא,
מה לילוד אישה בינינו? משה רבנו עולה למרום, לקבל תורה, 40 יום, 40 לילה, יושב הקדוש ברוך הוא, מלמד אותו את כל התורה, כותב איתו אותה. מה לילוד אישה בינינו? שואלים שם המלאכים. מה זאת אומרת המלאכים שואלים, מה לילוד אישה בינינו? אולי מפה הוא מחזל, כינו בו המלאכים. המלאכים מתקנים בך. למה? כי אתה עולה לדרגות שהם בעצמם לא רשאים, ואתה מגיע למקומות שהם לא רשאים להיכנס לשם. אז ככל שאתה עובר את עולם העשייה, את המלאכים שיש בעולם העשייה, המלאכים שבעולם העשייה עלית פתאום ליצירה, אז הם מתקנים בך. איך אתה זכית לעולם העשייה? כי הקדוש ברוך הוא ברא כל המלאך עד מקום מסוים שיכול לעלות. אחרי זה הוא לא יכול לעלות אליו. אין לו עבודה. הוא לא יכול כמונו. אדם עובד על עצמו, משבר עם מידותיו, עומד על עבודת השם שלו, מתרכז בעבודת השם שלו. אתה עולה ומתעלה. אצלו משהו נבנה, משהו יוצר עבורו. זו הדרגה שלו, לא יכול להתעלות ממנה לעולם, כי אין לו בחירה פשוט. נתתי לכם מהלכים בין העומדים האלה, הם עומדים, הם סטטים, הם לא יכולים לזוז לשום דבר. ולכם חז"ל אומרים לנו, ככל שאתה עולה ומתעלה, עלית מעולם העשייה לעולם היצירה, במהלכים של עולם העשייה מתקנים בך, ורוצים להפיל אותך, ורוצים לבוא ליטל, מה הם אומרים? מה? הוא ילוד אישה. הוא בשר ודם קרוץ חומר, והוא התעלם מעליי, איך יכול להיות? המלאכים מקנים בו. כל המלאכים של עולם העשייה קינו בך עם עבודת השם שלך, עלתה כבר לדרגה של עולם היצירה. ואם עלית מעולם היצירה לעולם הבריאה, כל המלאכים גם של עולם העשייה, גם של עולם היצירה, מתקנים בך, אתה נמצא בעולם הבריאה. וגם בעולם הבריאה מבינים שאתה כבר עולה ומתעלה, אז גם המלאכים ששם מתקנים בך. ואז אתה צריך לעלות ואתה עולה לעוד דרגה. ואם בכלל זכית להגיע לעולם האצילות, כל השרשרת מתקנת בך. משה רבנו, אנחנו ראינו שהוא עלה עד עולם הבריאה. שם התורה שמתחילה בארות ב' בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ניתנה לנו התורה הזאת מעולם הבריאה. ולכן חז"ל אומרים, בעולם היצירה, בעולם האצילות, זה כבר תורה שמשם תגיע לנו. האצילות מתחיל באות א', משם תגיע לנו תורה שיבוא מלך המשיח. שהתורה שיש לנו היום היא כעין וכאפס לעומת תורתו של מלך המשיח. כל הסודות שאנחנו רואים היום, בפרט שיש לנו בסוף בתורת הקבלה, עוד באיזשהו מקום רק נוגעים ומתחילים לגעת בעולם הסוד. זה רק מתחיל לגעת בעולם הסוד. הסוד, עולם הסוד, תורת הסוד היא תורה גדולה ורחבה של עצמה, וגם היא כמובן עתידה להשתבח, וככל שאדם מגיע ומשיג את הבורא ברוך הוא היום כמה שיותר ולומד תורה כמה שיותר, שכלו מתרחב ודעתו מתרחבת, כך הוא עתיד להכיל הבנה באלוקות, הבנה בתורה, גם בלעתיד לבוא. לכן אדם לעולם לא יזלזל בשום הלכה. אדם אומר, מתחיל ללמוד הלכות עירובין. מה לא אומר, מה זה קשור עכשיו, מה אני, הוא לא מבין מה זה הלכות עירובין. תגיד לו הלכות דרך ארץ, תגיד לו בבבא בתרא, בבבא קמא, דיני ממונות, בבבא מציאה, אז הוא מבין למה צריך וכמה הוא לומד הלכה דבר מתוך דבר וכולו וכולו. אבל בדיני עירובין, בדברים שהם בהלכות בית הבחירה, הוא אומר, אני לא מצא טעם, והוא לא מבין שדברים בהלכות שבת, שהוא אומר, שמה, מה, לא מבין מה הוא יושב עכשיו שעות ועוסק בהלכה, שאולי אפילו לא מצליח לגעת בה, היא לא קשורה אליו, הוא לא בא איתה במגע בכלל. ואדם לא מבין שכל הלכה, לפשט שלה יש כל כך הרבה סודות, וגם לדרש שלה יש סודות, וגם, ותתחיל לכל הרבדים, פשט, דמר, רמז, דרש וסוד, כל אחד ואחד, גם בתוכו יש סודות לפנים ולפנים ולפני ולפנים. אבל אלה דברים שרק כשאדם יוצא מהעולם הזה, אם יבין ולמד הלכות בורר, הוא יצא מהעולם הזה, יסבירו לו את הסוד בשמיים, מה זה הלכות בורר. כשאדם מבין איסור תחומים, אדם מבין מה זה איסור תחומים, אדם בעולם הזה לומד, הוא לא מבין מה זה איסור תחום, תחום שבת. אז הוא לא מבין, אבל לעתיד לבוא, אתה תבין מה זה איסור תחומים. אתה תבין מה זה, למה, מה זה עניין של תחום, איסור תחומים בשבת. כרגע אתה לא מבין, מה זה בורר? בורר, חז"ל אומרים, המקובלים אומרים שאתה בורר, אם אדם עובר על איסור בורר, כשהוא בורר פסולת מתוך אוכל, יש לו כדוגמה דבר מאכל לפניו, סלט מסוים, והוא לא אוהב ירק מסוים שנמצא בסלט, אסור לך להוציא את הירק מתוך הסלט, מתוך הקערה שבה אתה אוכל. אתה יכול להעביר לך לכתחילה מה שאתה רוצה מתוך הקערה, מקערת ההגשה, אבל אסור לך להוציא מתוך הצלחת שבה כבר העברת לעצמך, להוציא פסולת. אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, אבל לא להוציא פסולת. למה אם לא עברת איסור בורר באותו רגע? עברת איסור בורר, אתה לא מבין מה זה, מה הדברים. ואתה עוסק באיסור בורר שהוא אסור בשבת. לעתיד לבוא, אנחנו נבין את הסוד באיסור בורר. יש נגיעה בזה כמובן, בזוהר ובמקובלים, אבל זה לא נושא של השיעור כרגע. אבל אדם יבין לעתיד לבוא את הסודות שתמונות בכל הלכה והלכה. ככה התורה, ככל שאתה צולל עמוק יותר, זה כמו הים. יש את הרואה את הים הגדול, גדול, יפה ומשובח ונהה ומפליא וכולו.
אבל ככל שאתה יורד עמוק יותר, אתה מגלה יותר יופי, דגים יפים, תרד יותר עמוק, אתה תגלה אלמוגים יפים, תגיע. ככה זה עומק לפנים, עומק לפנים, עומק, רחבה היא מן הים וארוכה מארץ מידה. כך נאמר על התורה. אז לכן אדם צריך להבין, אז המלאכים אפילו מגיעים למצב שהם מתקנים בו, למה? כי אתה עולה ומתעלה לדרגות שהם אפילו לא מגיעים אליהם. ואתה ילוד אישה, הם מלאכים. ואתה ילוד אישה. לכן עבודת השם, ככל שהאדם מרוכז בעבודת השם שלו, מרוכז, מרכז את המחשבה, דיבור ומעשה בעבודת השם שלו. בכל פרט, בכל דבר, ביחס שלו עם הילדים שלו, בחום והאהבה שהוא מעניק, בדיבור, אתה לא אומר תעשה כי ככה אני אמרתי, הרודן, הגיע הרודן, אתה צריך לשלוח אותך, תהיה רודן באחד ממדינות ערב, אחד כמוך אולי. מה זה הדבר הזה? תעשה כי ככה אני אמרתי, אתה מסביר לילד, אתה מסביר לילדה, מה ההיגיון, איפה זה make sense, איפה במה שאתה אמרת, מה ההיגיון של מה שאתה אמרת, שאתה מסביר לילד, לא, אל תעלה, אל תעמוד על השולחן, אל תעלה על הכיסא, אני לא צדיק של אבא, זה מסוכן, זה תעלול ליפול, זה גובה גבוה, זה מסוכן, אני מבקש שתשב, לא לעלות, אותו דבר ככה לילדה, אותו דבר אתה מסביר, אתה לא אומר לא כי ככה אני אמרתי, לא כי ככה אמרת, יגיע הרגיל שכבר לא יעניין אותו ממך והוא לא יהיה מחויב אליך בשום צורה והוא יוכל להשתחרר מעולך כי אתה עול בשבילו, כי ככה אתה ציירת את עצמך והוא יתפרץ, הוא יתפוצץ החוצה. לכן פה הסכנה, פה ההבנה, אבל ככל שאתה נותן דגש במחשבה, דיבור ומעשה, איך היית רוצה, יהיה כבוד תלמידך, חביב עליך כשלך, הוא תלמיד שלך. תכבד אותו כאילו זה הכבוד שלך, כאילו זה אתה, תן לו את הכבוד, ילד, ילד, תן לו את הכבוד כאילו אתה יושב על הכיסא שלו וככה תדבר איתו, ככה תפנה אליו, ככה תעריך אותו, ככה תתן לו, תעניק לו. אתה שומע כרגע באים אליך, אתה שומע שבאים אליך, יש מקרה, הילד שלך נמצא בגן, הילדה שלך, ויש מקרה שילדים מתנכלים אליו, או בנות מתנכלות אליה וכולו. מה עושה אבא חכם? יש אחד יגיד, מה, אני אבוא, אני אראה להם מה זה, ילדים, מה אתה רוצה לעשות? ילדים. אבל אם אתה חכם, אם אתה חכם, תלך למי שהכי מציק, אתה שומע את השם כל הזמן, וזה האופי שלו, תלך, תקנה לו הפתעה, תביא לו כמה דברי מתיקה לילד, כי הוא ילד. תגיד לו, אתה רואה את הילדה הזו, אתה רואה את הילד הזה, זה ילד שלי. אני רוצה לשמוע שאתה חבר שלו, שאתה את חברה שלה, וכל פעם אני אביא לך פרס, אני אביא לך מתנה. תהיו חברים, תהיו חברות, תאהבו אחד את השני, תשמרו אחד על השני. עד רבה, אתה גורם לו לא סלידה, ואתה עובד גם על עצמך. אתה יכול לבוא, להשתולל, מי זה דיבר ככה, לבן שלך, לבת שלך, מי ירים ידיים, מי עשה? זה ילד, מה אתה רוצה לעשות? זה ילד. עם מי אתה מדבר? מה, אתה מדבר עם אבא שלו? עם אמא שלו? עם מי אתה מדבר? זה ילד. תחשוב בקישה אחרת. גישה אחרת, שאדם מבין את הדברים האלה והכל אצלו בהרגש הלב ודעת תורה, החיים שלו נראים אחרת לגמרי ועבודת השם שלו נראית אחרת לגמרי. עבודת השם שלו נראית אחרת לגמרי. שאדם מברך על נרות חנוכה עם מחשבה, דיבור ומעשה. המלאכים עונים אמן על הברכה שלך. המלאכים למעלה בשמיים עונים אמן. יורדים שומעים את הברכה שלך והם בעצמם, אתה מוסיף, אתה בורא עוד מלאכים עם הברכה שבראת כרגע. והם מקבלים את המלאכים, וככל שהברכה שלך יצוקה, והמחשבה שלך עלתה לפניו, לפניו יתברך למקום גבוה יותר, ככה המלאך שאתה בראת עולה ומליץ עליך יושר במקום הגבוה יותר, שאתה אליו כיוונת, שאתה אליו נתת את הדעה שלך. ככה אתה זוכה לזה. בעבור מה? בעבור מחשבה, דיבור ומעשה. שאתה משליט, שאתה חושב, אתה אומר, אתה עושה קידוש בערב שבת, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אתה מכוון אותיות הוויה. יום השישי, איך זה מתחיל? יום השישי ויחולו השמיים. ראשי תיבות הוויה. י' כ', ו' כ', זה ראשי תיבות יום השישי ויחולו השמיים. אתה מכוון אותיות הוויה. שעוד שם הוויה ברכו יהיר בעולם, בפרט שבת מלכתה מגיעה, יש הערה. הערה, הגמרא אומרת מסכת ברכות. תף נון זין אומרת שם הגמרא, שבת 1-60 מגן עדן העליון. ככה קדושת השבת. הקדוש ברוך הוא עליית העולמות, שם הוויה ברוך הוא מהיר בעולם. בצורה גדולה ונעלית, הכי גדולה שיכולה להיות, ואז אתה בעצם מאחד שם הוויה ברוך הוא עליך, אתה מקבל איתו את שבת קודש, וככה אתה זוכה שהוא מהיר בעולם ומהיר עליך ועל נשמתך. אז אתה, ככה הברכות שלך, ככה הדעה שלך שאתה נותן בכל דבר בדבר, בכל פרט ופרט בעבודת השם, היא נראית אחרת לגמרי. נראית אחרת לגמרי. וזו ההבנה שיהודי בפרט ובפרט יכול לקחת, כי חג חנוכה הוא חג שמהיר. הנרות מהירים, הנשמה מהירה, כל אחד מרגיש חמימות בלב, מרגיש שהוא עטוף
עטוף ברוח ניצחון, ברוח של עוצמות, ברוח שהקדוש ברוך הוא באמת בעמים ההם בזמן הזה, כמו שאנחנו אומרים בנוסח, בנוסח בברכת המזון, בתפילות שלנו, על הניסים וכולו שעשית, גיבורים, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים מיד נעתים, רשעים ביד צדיקים, זדים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. לך, ריבונו של עולם, בזכות זה שעשית את זה, עשית שם גדול וקדוש בעולמך. זה לא היה ניתן ויכול להיות לולא עם ישראל, לולא אנחנו עם ישראל, יהודי היה מחליט בליבו. הם היו מחליטים, המכבים היו מחליטים בתוך הלב והלב והנפש שלהם, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה כל כך אבסולוטית. אבל למסור את אם צריך גם את הנפש, העיקר לנצח ולעמוד במלחמת הרוח. שאת הרוח לא ישברו לך אף אחד לעולם. שהרוח לא תישבר. שרוח האמונה לא תישבר. אלה ברכב ואלה בסוסים. אנחנו בשם השם עלינו נזכיר. שקר הסוס לתשועה. מה זה? בלי סוף. גיבורים, רבים מיד מעטים אסרת. אבל תדע, תורה, חזל אומרים, דוד המלך אמר, שקר הסוס לתשועה. שקר הסוס לתשועה. לא אלה ברכב ואלה בסוסים. לא היה זוכר שום. אנחנו בשם השם עלינו כן נזכיר. הם עקרו ונפלו ואנחנו כמה נמין תודד. אנחנו בשם שמו, בשמו של הקדוש ברוך הוא. בשמו אנחנו נלך, בשמו אנחנו נעשה ונפעל. לכן חזל אומרים לנו, זו ההבנה שיהודי יודע, חג חנוכה, אתה רוצה שאותם אורות גדולים יבואו ויחולו ויכנסו בנשמה שלך, ויעירו בך, ויגעו בך, בך, בכל אשר לך, פתח את הכלי. תעשה כלי לזה. האדם מחליט, אמנם חנוכה, אורות גדולים, כמו שאמרנו, יורדים לעולם. הרוק, חזל אומרים לנו, הרוקח כותב שאותם 36 נרות שאנחנו מדליקים, כמו, הזכרנו את זה כמו 36 שעות שבהם העיר אור הגנוז בעולם. אור הגנוז העיר בעולם, אותם 36 שעות של 12 שעות של לפני כניסת שבת, ועוד 24 שעות של שבת קודש, בשבת בראשית אנחנו מדברים בששת ימי הבריאה. אור הגנוז העיר בעולם. בחג חנוכה מאיר אור הגנוז בעולם. מאיר אור הזמן של בריאה חדשה, האדם יכול להיוולד מחדש. כי את הקדוש ברוך הוא בתר אור הגנוז שאיתו הקדוש ברוך הוא קיים והגיע, העולם הגיע לסיוע באותו רגע, לסיוע הרוחני הגבוה ביותר שהיה מאז ועד היום. זה היה הזמן הזה. זמן של כל הבריאה כולה, אז אדם יכול להיוולד מחדש. באיזה בחינה? הנשמה שלו, המציאות שלו, הגשמיות שלו, הרוחניות שלו, הכל יכול להוציא את הכל. בזכות מה? בזכות מה? שתכניס את אותה רוח, את אותה אור לנשמה. נר השם נשמת אדם, כי נר מצווה ותורה אור. הזמן הגדול ביותר להכניס את אותה תורה אור לנשמה של היהודי, שהיא מחוללת את כל המהפכים. התורה הזאת, התורה היא זה שמחוללת את כל המהפכים שיכולים להיות. והזמן הגדול הזה שאדם יכול להכניס את האור הזה לתוך הנשמה שלו, זה הדבר והזמן המועד הגדול שאנחנו נמצאים בו, חג חנוכה. חג חנוכה. כשאדם מחליט בנשמה שלו, ריבונו של עולם, אני רוצה שהאור שלך ייכנס ויחדור בתוכי. בתוכי ובכל מעשי ידי, בכל אשר, כי אתה כולך הופך כנר מצווה ותורה אור, אמרנו. אם אדם יש לו רק תורה, אז גמרא אומרת, כל אחד שבא ואומר, אומרת הגמרא, משם במסכת יבמות, דף קופתת אומרת שמה הגמרא, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו, אומרת הגמרא. כל מי שיבוא ויגיד, אין לי אלא תורה. עם כל הכוונות והייחודים שאתה תכוון אולי בליל הסדר לקיום, להתחיל להכניס את ההשפעות הגדולות לתוך דעתך. אם אתה לא תיקח את המצה ותברך ותאכל כזית מצה ותברך על אכילת מצה, לא קיימת מצוות עשה דאורייתא. כל הכוונות והייחודים שאתה תעשה אולי בחנוכה, אם בסופו של דבר לא תדליק את הנרות, לא תדליק אותם, לפי הספס לא קיימת את המצווה. אבל הראש שלך דבוק באלוקות, עם כל הכבוד. עם כל הכבוד. הקדוש ברוך הוא אומר לחזקיהו המלך, במסכת ברכות דף י' אומרת שם הגמרא, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. תצב, תכתוב צבא, אתה מת ואתה לא תחיה. אני מת ו... מת אתה בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. אני? אומרים לו, רואה ברוח הקודש שעתיד לצאת לו בן? מנשה. עתיד לצאת לו בן. שיבוא ויעמיד צלם בהיכל, ויחטיא את הרבים בצורה לא רגילה. לאחד יתלצאת בן כזה, ואתה אומר, מה, הדבר האחרון שאני רוצה שיבוא לעולם, האחרון ביותר, האחרון ביותר, לא מתחתן, לא רוצה שזה יצא דרכו,
לא רוצה שכייצא כזה חילול שם שמיים בעולם דרכו. מה מול הקדוש ברוך הוא? צב לביתך מתתיו לא תחיה. מי רוצה כזה? איך אתה אומר דבר כזה? מידן ואנטיפר שלא מצאו ילד וילדה שלא בקיאים בדיני תומה וטהרה. בדינים הכי סבוכים שבתורה אומרת הגמרא. נרץ חרב בבית המדרש, הגמרא בסנדרין, צדיק ד' אומרת שמה הגמרא, צדיק ו', נרץ חרב בבית המדרש. מי שלא יעסוק בתורה, ידקר בחרב, אומרת הגמרא, אמר שמה. מי שלא יעסוק בתורה, ידקר בחרב. מי שלא יקח את התורה הזאת לתוך החיים שלו, ידקר, החרב הזאת תדקור אותו. אומרים חז"ל, לא מצאו ילד וילדה, ילד, לכת בן חמש לא בקיאים בכל הדינים, לא רק בדיני תורה ותורה, גם הדינים הכי סבוכים בתורה. הכי סבוכים, שמגיע לרמב״ם, לא רואה את בעיה בחזקה, הוא תמיד מגיע לרמב״ם בדיני תורה ותורה, אתה רואה את הדינים כמה הם סבוכים. כמה הם סבוכים. לפעמים אתה מתקשה בכמה הלכות, ואתה יושב עליהם ויושב עליהם ויושב עליהם, ויושב עליהם גם שבועות. הדברים לא, הדינים לא פשוטים בכלל. בשביל להבין אותם, להבין שהדברים יתיישבו לך, ושאתה תבין אותם בדיוק כמו שהם צריכים לאשורם. ולא היה ילד ודע שלא בקים, לא בדיני הליכות שבת, חול המועד, כמובן דימי חמץ בפסח, דימי ראש חודש, לא, הכל, לא זה, דימי ארבעת המינים, כל ההלכות, הליכות תפילין, לא הלכות המצויות שאנחנו רגילים ויודעים אותן, הליכות שבת, לא, בדיני תומה וטהרה גם היו בקים, בזמנו. אומר ריבונו של עולם, אני לימדתי את כל הדור כולו תורה, הכל זה מה שעשיתי, ועל מצווה אחת שהוא לא רוצה לקיים, וגם זה, שיש לו את כל הסברה הכי חזקה בעולם שיכולה להיות, כי אומר הבן שרואה מי עתיד לצאת ממנו, ואתה אומר לי, צב לביתך מתתיו לא תחיה? זה מה שאתה אומר לי? כן. אתה לא בעל הבית על התורה. אתה לא בעל הבית על שום דבר. אתה לא בעל הבית. אני בעל הבית, אני ציוויתי תישא אישה. אני ציוויתי פרו ורבו מילוט הארץ וכבשוה. זה אני ציוויתי. מפה ברחמנה דקבשנה למלך. אתה אל תעשה לי חשבונות שמיים. שום חשבון שמיים אל תעשה לי. אתה תעשה מה שאני ציוויתי אותך. מכאן ואילך, אתה תשאיר את הדברים בידי. אתה מצווה על העשייה של מה שהשם ציווה. תלמד כל התורה כולה. כנר מצווה ותורה אור. כנר מצווה ותורה אור. תלמד כל התורה כולה. אבל אתה לא תקיים אותה. לא תקיים אותך, יש לך רק את האור. אבל אם לאור אין במה להיאחז, הוא יתנדף. תדליק גפרור, עומד להיגמר גפרור, אין לו, נשאר לו במה להיאחז. נגמר, יעלם האור. אין לו כלי להיות בו, אין לו כלי להיות, להעיר אותו. תקיים רק מצוות בפועל, אבל לא תלמד תורה. כי נר מצווה. המצווה זה נר. אבל יש רק נר. אבל לא נהנים מהנר. לא נהנים מאורו של הנר. אי אפשר ליהנות ממנו. למה? כי הוא כבוי, אין נר, אין שדולקת בו. אז לא נהנים מהנר. אז לכן השילוב הזה, כי נר מצווה ותורה אור, על ידי זה שהאדם גם מקיים מצוות בפועל, ולומד את התורה כיצד לקיים את המצוות, כיצד לקיים אותם ביתר הידור, ביתר יופי, ביתר עשייה שהקדוש ברוך הוא ישמח באותה מצוות שאתה מקיים אותם, לכן זו ההבנה הגדולה ביותר שיכול יהודי לכל ללכת איתה. וזה תפקידו של חג החנוכה. להכניס בכל אחד ואחד מאיתנו אהבה תורה וקיומה בפועל, קיום התורה בפועל, קיום המצוות בפועל. אבל לקיים את המצוות בצורה שברוך השם, אבות אבותינו, כולם מקיימים אותם, אז אולי עלה בידו של יהודי, עולה בידו של יהודי. הוא מתקדם לשם שבאמת יוכל לקיים כל המצוות בצורה אבסולוטית. הוא מתקדם, הוא הולך לקראת זה. אבל האם הוא זכה, האם נכנס בו אותה מסירות נפש של החשמונאים, של המכבים שם, אותה מסירות נפש, האם הגיע אליו? הם היו מוכנים למסור נפש על הכל, למסור נפש על הכל. העיקר מה? העיקר למה? העיקר לזכות ולהצליח, ולתת לרוח ישראל לעלות. לרוח ישראל. אתה לא תיתן שרוח ישראל תישבר. אתה נמצא בבית הכנסת, מוכרים עליות בשבת, ביום רגיל, פתיחת ההיכל, מכריזים, עלייה שלישית, אף אחד לא קונה. אתה נותן למצווה להתבזות? אף אחד לא קונה. הוא אומר, 5 שקלים, 50 שקלים, אף אחד לא קונה. אין מי שקונה, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מצייץ. אתה נותן למצווה להתבזות?
תגיד, אבל קנית כבר, אבל עלית שבוע שעבר, אבל עלית ביום חמישי לתורה. עוד הפעם, תקנה, תכבד מישהו. תקנה, תכבד מישהו. אל תיתן לה מצווה להתבזות. אל תיתן לשום דבר ציווי מצווה של הקדוש ברוך הוא להתבזות. לעולם לא. זה לא יקרה, לא יקרה ברדאר שלך, זה לא יקרה. זה לא יעבור דרכך כאילו כלום לא קרה. בחיים אתה לא תיתן שהדבר הזה יקרה. אדם שזוכה לתפוס, אתה רואה מצווה שה... איך חזל אומרים במדרש? אתה רואה מצווה שמתרופפת, עמוד ויחזק בה, ואתה נוטל שכר כולם. רק מצווה שהתרופפה. אתה עומד ומחזיק באותה מצווה. לא נותן לה להתרופף. אתה נוטל שכר כולם. מה זה נוטל שכר כולם? אתה נוטל שכר כאילו כרגע ניתנה התורה במעמד הר סיני, ואתה כרגע מוריד את המצווה הזאת לעולם. למה? ראית שהיא מתרופפת. ראית שמתייחסים אליה מחצי קלאץ'. לא מכבדים אותה. מצווה, ציווי של השם. ציווי של הקדוש ברוך הוא. כמה אנשים לא בקיאים ולא זהירים באיסור שעת נז. הולך לחוץ לארץ, הולך זה, קונה בגדים, קונה איזה חליפה. יהודי סיפר, קנה חליפה בגרמניה. כל החליפה שלו בדק אחרי שנתיים שהוא לובש אותה, שתי וערב שעת נז. כל החליפה שלו. שתי וערב שעת נז. זה לא לפעמים בצוורון מאחורה של הג'קט, אז מחליפים את הצוורון, את הרפידה מלמטה וכולו וכל מיני. כל החליפה היא בנויה שתי וערב שעת נז. וכמה סיפורים, כמה מקרים. כמה בנות ישראל שלא התאברו. למה? כי בסוף נמצא בחציות שלהם שעת נז. והלכו ועשו בדיקות והכל וגילו והחליפו, וברוך השם זכו להתאבר אחרי זה. רבי אליהו דוידש כותב שאדם, בראשית חוכמה, שאדם שלובש שעת נז, הוא נעול, התפילות שלו לא עולות לשמיים. 40 יום לבש שעת נז, התפילה שלו לא עולה לשמיים. אותו דבר אדם ששותה יין נסך. לא נזהר. כשרויות, לא שם לב. יש כל מיני בדצים היום גם שבכלל. בדצים. מגיע אדם שבכלל לא מעניין אותו, לא שום דבר, פותח את החבית, מוזג מהחבית, לא זה, יכול לעשות לך את העין לגמרי. לגמרי בכלל. העיקר נתנו כשרות, חותמת. חותמת זה הכל נעול, זה הכל סגור, אין גישה לאף אחד. אף אחד לעולם לא יכול להיכנס למקום בלעדיך. זה חותמת, זה כשרות. אי אפשר לגשת, אדם הבעל הבית, הסחורה שלו לא יכול לגשת, כל עוד היא לא נארזה, אם זה נארז ונמצא במחסן, סיפור אחר. כל עוד הסחורה לא נארזה, ויש גישה לחביות, אף אחד לא יכול להיכנס לשם. אף אחד לא יכול להיכנס לשם. יהודי שאומרים ליהודי, אתה תמות ותחזיק במצווה, ותחפש איפה אתה יכול ללחם מלחמת השם. איפה אתה יכול לעמוד להחזיק, להעיר את נר השם בעולם. אז בכלל, לא רק שנר מצווה ותורה אור, זה הולך על הנשמה שלך. אתה מחזיק את נר מצווה ותורה אור הכללי של עם ישראל. לכן זכו המכבים. לכן הם זכו. ומה הם זכו? שנחמו מלחמת השם. והקדוש ברוך הוא גלגל הצלה לכל עם ישראל. לאחר מה שהם עשו, יותר מ-200 שנה עוד עמד בית המקדש, כמובן לאחר מכן, תקנו ושיפצו את בית המקדש וכולו על כל הערב שעשו שם היוונים. יותר מ-200 שנה עמד אחרי זה בית המקדש. ככה רמב"ם כותב בהלכות חנוכה שם. יותר מ-200 שנה, כמה כפרת עוונות, כמה קורבנות, כמה שפע ירד לעולם, בזכות מה? כמה אנשים בודדים. רוח עוצמתית, רוח שלא יודעת ההפסק, שלא יודעת מעצורים, שלא אומרת, הגעתי למקום גבוה. לא נחה. הלכו מחיל אל חיל, אבל אני בן 70, מה אתה רוצה ממני? כן, תחפש את הגיל 80. עוד תורה, עוד מצוות, עוד עשייה. עוד דברים שאני אזרע פה בעולם, יעשה פה טוב בעולם הזה. שנקדש את שמו יתברך בעולם הזה, ששם הוויה ברוך הוא יאיר בעולם. עוד דבר טוב. אין סוף, יהודי לא יודע סובה ברוחניות. יהודי וסובה ברוחניות לא שייך, אין, זה לא הולך ביחד. למד הרבה תורה, אתה יודע הרבה תורה, יש כל כמה תורה יש לדעת. וגם מה שלמדת, שכחה מצויה בעולם, אתה יכול לשכוח גם. אתה חוזר חזרה. יהודי לא יודע סובה על דבר רוחני. לעולם, סיימת פרויקט שלקחת על עצמך, להכניס ספר תורה, לבנות בית כנסת, לעשות, אתה סיימת, הלאה, ממשיך הלאה, מה עכשיו? מה הפרויקט הבא שאתה לוקח על עצמך? מה הדבר הבא שאתה עושה אותו? זו ההבנה, זו עוצמה רוחנית שצריכה להיות מהירה בנשמתו של יהודי כל הזמן. ולמה דווקא 8 ימים הבית יוסף מביא כמה טעמים וכולו? אבל 8 ימים תדע לך, 8 זה מעל הטבע. שבע אתה בתוך הטבע.
שמונה זה מעל הטבע. שכל ההרגש הזה באלוקות חייב להיות מעל הטבע. כמו שכותב הרבי אדמור הרייץ כותב מלובביץ', הוא כותב שאם אדם החליט לתת צדקה לעניין מסוים, אפילו אין לו את הכסף, אין לו, אבל הוא אדם שהוא מחליט משהו, הוא עושה. הוא לא משיב דיבורו אחור לעולם, כל החוזר בו בדיבורו ידו לתחתונה, הוא בחיים לא מחוזר בדיבורו, החליט, אמר, הוא עושה. כותב אדמור הרייץ, הקדוש ברוך הוא יזמן לו את הפרנסה כדי שיוכל לעשות את הצדקה שפסק. הקדוש ברוך הוא כבר ייתן לך את מה, את מה שהחלטת לעשות. אבל מה, זה גדול עליי, זה לא, אני לא שם, זה לא הממדים שלי. אתה הקדוש ברוך הוא, אתה, אל תגביל את הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא יש אין סוף, אין סוף. תחליט שאתה מוגבל, אתה תהיה מוגבל. תחליט שאתה לא מוגבל, אתה לא תהיה מוגבל. אם הם היו מסתכלים, המכבים היו מסתכלים שמאלה וימינה, אבל כבר היו מתרשמים ממישהו, בטח שלא היה, לא היה, אולי חג חנוכה לא אפילו לא היה בידינו, ולא היה הצלה שהייתה, ועוד שבית המידה שיעמוד עוד 200 שנה אחרי זה. לא, אולי, אולי לא היה קורה. הסתכלו מה ראו, ראו את הקדוש ברוך הוא. ראו את האמונה. ראו את החיות בעבודת השם. ראו שההצלחה היא לא בידינו, הצלחה בקדוש ברוך הוא בידיים שלו. אבל הניסיון, ההשתדלות, הפעולה, היא בידו של יהודי. היא בידו של יהודי. והאומנם שאולי, כמו שאמרנו, המלאכים מתקנים באותו אחד שעולה ומתעלה בכלי דרגות. מתקנים בך, נכון. אבל אז אתה זוכר שהקדוש ברוך הוא בעצמו פוקח עיניו עליך. יאר השם פניו אליך ויחונקה. קדוש ברוך הוא זה שמברך אותך, וזה שומר, ששומר עליך. ובצל ידי כיסיתיך לנטוש שמיים ולסוד ארץ. אני אשמור עליך, למה? כדי לנטוש שמיים ולסוד ארץ. אתה בפעולות שלך, תברא עולם, עולמות חדשים אתה תברא, במעשים שלך. לא בשביל שיבוא אף אחד ויתפוך על השכם. אתה עושה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, כי זו המשימה, זו השליחות שלי בעולם. זו השליחות שלי בעולם. כשאדם רואה את השליחות שלו בעולם, שהנשמה שלו צריכה להעיר. נר כבוי, בא לידי ביטוי, עומד, הנר, לא מתייחסים. אותו דבר, הנשמה שלך לא כבויה. אתה רוצה לבוא עדי ביטוי פה בעולם הזה? אתה איש של מעשים. איש של מה שאתה לומד אתה מקיים. מוריד את ההבנה השכלית לידי מעשה בפועל. פגעת, ציירת, אתה לא תנוח ולא תישן בלילה עד שאתה תבקש סליחה ותתנצל. לא תנוח, יהיה לך זקן בגודל שם 6 מטר, תיכנס לספר השיאים של גינס. יהיה לך מגבעת, לא משנה איזה גודל, פרק עד הרצפה, לא יעזור לך שום דבר. ציירת, האחים של יוסף עוד לא ביקשו סליחה, למרות שהוא מחל להם כבר בלב, אבל לא ביקשו סליחה, נהנשו. הם לא רק לא, היו צריכים להגיד לו סליחה, מחילה, פגענו. הבינו שאתה הוא הבינו, אבל סליחה לא אמרו לו, אחינו היקר. מה אמרו? הקדוש ברוך עשה לטובה וגלגל הכל, והבנו וכולו וכולו. אבל מחילה, רק סליחה ומחילה. גילוי דעת, גילוי דעת. אל תעשה חשבונות, כאלה וכאלה, וכולו וכולו, לא, לא. יהודי לפני כמה זמן שאל, הזמין, זה שיפוץ נקליו הביתה, לסדר כמה דברים, דרך איזושהי חברה חיצונית שמצא אותה וכולו, הם מספקים בעלי מקצוע עם שם טוב וכולו, והם כנראה חלק מהסכום שהוא סוגר העבודה עם אותו בעל מקצוע, באותו בעל מקצוע יש לו הסכם, אותה חברה, שהיא ממליצה עליו ונותנת ספקים של כוח וכל מיני דברים של אנשים מקצוע, אז חלק מזה יש להם הסכמים ביניהם שהם נותנים. אומר לו אותו יהודי, אתה סגרו כדוגמה ניתן עבודה 10,000 שקל, אתה תגיד להם 8, כי 2,000 שקל עלה לי החומר, אז אתה תגיד להם 8. שואל אותו יהודי, מה אני צריך לעשות? אני צריך להגיד להם את האמת או שכמו שהוא אומר לי? אתה אין לך שום דין ודברים איתו, אתה הזמנת אותו דרך החברה, אתה צריך להגיד לחברה, הוא שיסביר להם, הוא, והסתדר איתם ש8 זה עבודה ו2,000 זה החומר. אתה צריך להגיד בדיוק, הם שואלים אותך כמה שילמת לו בפועל, זה מה שאתה צריך להגיד. גילוי דעת. גילוי דעת. כי הוא מנסה לחתוך אותם. בסכום מסוים, פחות לתת להם, פחות זה. אתה נכנס פה כבר לדיני חושן משפט וגזלות והכל, ועל מה בשביל מה, מה איזה תעתוע של יצר הרע. כמה אתה צריך לתת להם? 10%? כמה אתה צריך לתת להם? כמה כבר 10% האלה על סכום הזה שאתה רוצה לנקות אותו? אתה לא מבין שזה ילך לך לגזלות וילך לך לתרופות וילך לך לנזקים? אתה לא מבין את זה? אתה לא מבין את זה שאתה מביא קטם לנשמה שלך?
על כמה גרושים, על כסף, אתה לא תדע איך הוא יתנדף ממך בכלל. אתה מביא קטם לנשמה שלך, ויפרו בך ממך מלאכי חבלה. ואתה עובר איסורי דאורייתא ודי רבנן, וגניבת דעת, ושקר, ומרמה. אתה לא מבין את זה, בשביל מה אתה משחק בדברים שהם שטויות ודיני ממונות, אתה נכנס לשאלות כאלה בכלל. אחיו הרשע, גמרא בסנהדרין קוף ב' אומרת, היה ותרן בממונו, אחיו הרשע. היה ותרן בממונו, אתה לא ותר, אתה הולך ואתה תריב בשביל כמה שקלים, בשביל זה, כך, הכל בסדר. אבל מגיע לך, אתה צודק, נכון, לא משנה שיהיה שלום, בשביל כסף כך. לא רוצה, כך שיהיה שלום. זו ההבנה. אם לא, אתה, ישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. תשמור על הלב הזה, ישמר לך, רק ישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. זה תיזהר, אם יהיה איזה משהו בליעל בתוך הלב שלך. איזה הרגשות לא טובות, הרגשות של שנאה, של צרות עין, של קינה, של תחרות. נכנס את הדבר בליעל לתוך הלב שלך, רק ישמר לך או שמור נפשך. אם יהיה דבר בליעל עם לבבך, תיזהר מזה התורה אומרת לך. כל אחד ואחד מאיתנו, למה אם לא? אתה רוצה שנשמה שלך תאיר ואתה שם אותה בתוך החושך, אתה מחבא אותה, אתה קובר אותה. אז מה אתה רוצה? איזה אור אתה רוצה? איזה חיות אתה רוצה? אין לך כוח לגשת לתפילין בארון להוציא אותם אפילו. אין לך כוח לבוא לפתוח ספר, להתחיל ללמוד לקרוא בו. למה? כי הנשמה שלך קבויה. הנשמה קבויה, שהנשמה קבויה ברבינה, לא על אף אחד מעם ישראל. לא על אף אחד מעם ישראל. שהנשמה של יהודי בחיות, כל הזמן, חסד, מצוות, מעשים טובים, לימוד תורה, לשמוע דברי תורה, להגיד דברי תורה, כל הזמן. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אז אתה כל החיים שלך, אתה חוטף תורה, חוטף מצוות, עושה למען השם יתברך, נמצא שאתה כל הזמן נמצא בעליונים, השתעשע בעליונים, כל הזמן. כל הזמן, אתה פה בעולם הזה, אבל אתה כל, אתה נשמה שלך עולה ומתעלה ועולה בעולמות ועולה ועולה. וזה החג, זה חג החנוכה. שאדם יאיר את הנשמה שלו, שלא ייתן לה להיות קבויה לעולם. הנשמה שלך לעולם לא תהיה קבויה. בחיים לא תהיה קבויה, תמיד תהיה מוארת. אין לך חוסר אמונה, חוסר ביטחון. יהודי שנשמה ערה בתוכו והרנית, אתה הולך לישון בחיות, אתה קם בבוקר בחיות, אתה מזנק מהמיטה שהגיע הזמן לקום. הזמנים שלך, עומד בזמנים שלך, וכם, עושה דברים, עושה פעולות כמו שצריך. אתה קם כמו, הולך לישון כמו אריה, אתה קם כמו אריה. ככה אתה אריה בעבודת השם. גיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. תחילת השולחן ערוך. גיבור כארי. זה המכבים. איך זכו, איך היה הגבורה הזאת? גיבור כארי. חיות, נשמה לא קבועה. מישהו רק אומר לך, בוא תשתף פעולה באיסור דאורייתא. תרוויח כסף, בוא תשתף פעולה, כמה חתימות פה, כמה חתימות שם. חותמת גומי, אבל בוא תשתף פעולה, נגזור לך פה, נגזור לך. אבל אנחנו עובדים על איזה יהודי בדרך. יהודי, גוי, זה לא משנה. גזל גם לגוי אסור. עובדים על מי שבדרך? לא, אני אקח כתם על נשמה שלי. בשביל מי דבר, בשביל מה? מה פתאום? לעולם לא. לא יהיה. שאדם רוצה עוצמות בחיים שלו, עוצמות בעבודת השם שלו, ורוצה באמת שעבודת השם שלו תגיע בשורשים וגבעים מאוד מאוד גבוהים למעלה בשמיים, זה רק על ידי זה שהוא דק שהנשמה שלו כל הזמן מהירה. והוא לא נוגע בדבר שהוא מבלדי השם. הוא לא נוגע בדבר שהוא לא קשור לקדוש ברוך הוא. נזהר, נזהר זהירות על זהירות, זהירות יתרה. נזהר, ונותן האור הזה של החג להאיר בתוכו. הוא יש לו הרבה מצוות, אז הוא ברוך השם, נר מצווה, יש לו נר גדול. יש לך הרבה תורה, הרבה תורה, הרבה חיים, חז"ל אומרים לנו. אז אור גדול ידליק את הנר הגדול שלך. שהוא ילך ויתעצם ויתעצם. ושעם ישראל ודאי וודאי נותנים את דעתם בעניינים הללו, דואגים להאיר את הנשמה שלהם, את הנשמה של כל מי שבא איתך במגע וקרוב אליך, כל מי שנמצא לידך, כל מי שנושם לידך, כל מי שמתקרב אליך רק, אוטומטית כבר הדלקת אותו. אז זכית שבעצם אותה פעולה ואותה כוונה גדולה של האלוקים מתלבשת בך. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לזכות מלשון זכות, זכות, זכות הנפש. לפיכך ירבה להם תורה המצוות. כשאתה מגיע למצב שגם המלאכים מתקנים בך,
כל עוד אתה באמת זך בנפש שלך, הם לא יוכלו לגעת בך. לא יוכלו לגעת בך. אבל רק אם אתה זך בנפש, מה לשמה שלך בפנים, אין לך כוונה לא טובה. אתה לעולם לא מקנה. אתה לעולם לא צר לך על טובתו של יהודי. אתה שמח, עד רבה נהפוך הוא. יש לך שמחה גדולה בלב. יש לך פעולות שכל כך גדולות יוצאות ממך. יוצאות ממך דברים כל כך גדולים, שאוטומטית, כמה שירצו מישהו בדרך לבוא להפריע לך, הקדוש ברוך הוא אוטומטית, יסיר את כולה ממך. יסיר את כולה ממך. ואז האדם זוכה שכל כולו נהיה כלי שלם לאלוקות. זוכה שהשכינה מהירה בו, שכינה מלשון, שהשכינה שוכנת איפה במשכן, שהיא שוכנת על כלי שהוא ראוי שהיא תשכון עליו, אתה נהיה בעצמך משכן. משכן לשכינה, מרכבה לשכינה. אדם שזוכה להיות מרכבה לשכינה, שאתה מרכבה, אתה סוחב איתך, האלוקות נמצאת איתך ובעצם באה איתך ואחריך ומלווה אותך. אין למעלה מזה. אין למעלה מזה. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל עמו ישראל. בזכות חג החנוכה הגדול והמהיר הזה, שכל האורות הגדולים האלה יתלבשו בנשמות ישראל בכל אתר ואתר, בכל מקומות שהם יתלבשו בהם ויהיה אורות בכלים, ונזכה שכבר נחנוך את בית המקדש השלישי בקרוב ממש בעזרת השם.